שלום לכם, לילה טוב מכפר עציון, או יותר נכון לומר הלילה מכפור עציון. שלום לירון רוזנטל, מרכז המשק של הקיבוץ. אהלן. ואנחנו הולכים לעשות את חדשות הלילה. הפעם ממש מבחינתי זה קלאב, אני גרה כאן בכפר עציון. וחוץ מזה, תודו שזה כל כך כל כך יפה. את הקור אנחנו לא מצליחים להעביר לכם, רק אם אני אעשה ככה. אבל האמת שמאוד מאוד נחמד כאן, אנחנו נמצאים במתחם הלולים, תכף נדבר עליו. ירון, קודם כל, תספר מה קורה עכשיו בקיבוץ, אני מבינה שיש דרמות. כן, כן, יש הרבה מאוד אתגרים. המשק החקלאי מייצר הרבה מאוד אתגרים, במיוחד במזג האוויר סוער. יש לנו חממות של אדמוניות, כן. שזה פרחים מאוד יוקרתיים שנמכרים באירופה והשנה גם בארץ. ובני הנוער של הקיבוץ מנערים את החממות שלא יקרסו בשלג. כן, הבנתי שהחממות בעצם קורסות תחת השלג, ואני לא יודעת אם אתם יכולים לראות, אנחנו שלחנו לכם תמונות של התיכוניסטים עם מטטים גדולים, מנסים לנער את השלג מהניילונים של החממות. בואו נדבר רגע קצת על כפר עציון, הזדמנות להכיר את הקיבוץ הזה. קודם כל הזכרנו חקלאות, חקלאות שמותאמת לאירופה הזה שמאחורינו. כן, באמת חקלאות שלנו בהר, יש לנו גם חקלאות די גדולה ביחד עם הקיבוצים האחרים באזור השפלה, 14,000 דונם, אבל בהר יש לנו בעיקר אדמוניות, שזה פרח שהבאנו מהולנד, אנחנו אולי הראשונים שגידלנו אותו בארץ, ואנחנו פרח חובב קור, אז יש לנו פה את הקור של אירופה, אבל קצת פחות, ולכן אנחנו מגיעים קצת לפני ההולנדים לבורסה של הפרחים העולמית למעשה בהולנד. ויש לנו דובדבנים, אתה הדובדבנים הגדול ביותר בארץ נמצא בכפר עציון. ואם עכשיו יש כזאת מנה יפה של קור, מה זה אומר על הדובדבנים של הקיץ? אנחנו עדיין לא ממש יודעים, כי בעצם הדובדבנים צריכים לקבל את מנות הקור שלהם, עד 10 בפברואר, ואנחנו כבר שבוע אחרי 10 בפברואר. אז מה, הם יודעים את זה? יש להם יומן? זה כן, כן. זה תזכורת ביומן כן, גוגל? כן, כן. איך הפרח יודע לפרוח בדיוק כל שנה באותו מועד? כן. יש מחזוריות, אז יכול להיות שהזנים המקדימים טיפה ייפגעו, הזנים המאוחרים יכול להיות שהסערה הזאת היא דווקא טובה להם. אנחנו צריכים 500 שעות מתחת ל-10 מעלות. זה הקריטריון בדוגמה. הכל מספרים מדודים. כן, כן, כן. אז אוקיי, אז המצב הוא בסדר, בינתיים. המצב הוא לא משהו, לא משהו אבל אוקיי. אנחנו אופטימיים, כי זה תמיד... זה העניין, כי אנחנו גם קיבוץ, אבל גם קיבוץ דתי. אז יש פה הרבה אמונה, קודם כל. בלי אמונה זה לא ילך. עכשיו אני שמעתי עוד דבר מעניין. כל הכבישים לכאן חסומים. זאת הסיבה שלא הגעתי לאולפן, ואתם הרווחתם ביקור בכפר עציון. ובכל זאת, הקיבוץ שלנו מלא בתיירות. כן, האמת שהצימרים מלאים. זו חוויה בלתי רגילה. אנשים הגיעו? לבוא, לשבת בסלון של הצימר, ולראות ככה את השלג יורד. זה לא כמו לבוא קצת לשחק בשלג בחרמון, שלג ממי בדרך כלל, ואנשים מבינים את זה. אבל השנה קרה משהו מיוחד. בדרך כלל היינו, יש לנו 67 חדרים, בדרך כלל 20 חדרים, 25 חדרים. השנה כל ה-67 חדרים כבר התמלאו אתמול. וואלה, פספסתם, אין מה לעשות. ואני חושב שזה חלק מהשפעות הקורונה, שכבר לאף אחד לא אכפת מהעבודה, וכבר גילים לא הולכת לעבודה, ואללה, שלג, ניסה, מה זה משנה, בכל מקרה כבר לא עובדים השנה, לא עובדים בשנים הקרובות. לא עובדים, לא לומדים, לא קורה כלום, בדיוק. אפשר ללכת לצימר. יפה. בוא רגע, אני לא יודעת, יוחאי, אם אנחנו יכולים להראות את המתחם הזה שפה, טיפ טיפונת, אולי נפתח מצלמה, אנחנו נמצאים בלול תרנגולות, והסיבה שאתם לא שומעים את התרנגולות זה מפני שזה הפך להיות מתחם WeWork. אז יש רעשים אחרים במהלך היום. פשוט מתחם של משרדים שאנחנו רואים שבעצם זה ניסיון מה, כשמבינים שלא כל תחומי החקלאות הם יכולים להמשיך ולהתפתח, אז עושים הסבה? כן, אז א', דווקא בתרנגולי הודו, יש לנו תאגיד ענק ביחד עם קבוצת יבנה, ויש לנו פה בכפר עציון קרוב ל-30 לולים אחרים. זאת אומרת, הלול הזה ננטש, הגידול ננטש לא בגלל שהוא לא היה רווחי, ולא בגלל שלא הצלחנו בו, אלא בגלל שיש יותר מדי לולים בכפר עציון, ומבחינת הביו-סקיוריטי היינו חייבים קצת לחלק את ה... לא שמים את כל הביצים בסל אחד.
והיינו חייבים לנטוש את הגידול הזה, זה גם התקרב מאוד למגורים של החברים. כן. ואחרי שהוא היה כמה שנים נטוש, ביחד עם יזם, עם שותף שלנו, הרי זהב. יוחאי, תראית, מה זה פה באקווריום? זה קרישים. זה מי שלא עושה עסקים מספיק טובים, אז זורקים אותו לקרישים. זה ממש קרישים, קרישים. נכון, נכון, זה קרישים אמיתיים, קטנים, פצפונים. לא ניסינו לראות עד כמה הם מסוכנים, אבל הם נותנים ככה את האווירה של קרישי הנדלן. אבל יופי, באמת מאוד חינוכי. זהו, אבל בעצם הרעיון פה, בנינו פה 1,400 מטר של משרדים משותפים, חללי עבודה משותפים, ועכשיו אנחנו מתחילים את הלול השני. יפה, אז לפני שאנחנו נתחיל, יהיו לי קצוצי שיווק בגב, אז נעצור את זה, ועכשיו אני רוצה לשאול אותך קצת לפתוח את העניין. אני רק רוצה לגבי הלולים, הסיפור הוא בעצם, האתגר לדעתי החשוב ביותר של ההתיישבות, זה לא רק להביא אנשים שיגורו, כי בגוש עציון היום, כל בית שיתפנה, שיעוטו עליו הרבה מאוד קופצים, אלא ליצור מצב שחיים פה גם. וחיים פה זה גם עובדים פה. כלומר שזה לא רק, שביהודה ושומרון לא באים רק כדי לישון ולעבוד בירושלים או במרכז, נכון. אלא שיש בעצם חיים מרכז שלמים, חיים פועם. יצירה, השכלה, וזה אני חושב האתגר של ציונות, כן. 2021. האמת שאנחנו רואים שינוי ביהודה ושומרון מהבחינה הזאת, פחות אנשים נוסעים ומה כדי לעבוד, וכן מוצאים את מרכז החיים שלהם בגוש עציון. דבר אחרון שרציתי לדבר איתך על זה, על איזשהו מאבק שמתחיל להתפתח, אתה בין המובילים שלו, נתתם לו את הכותרת, החקלאות תנצח, מה בעצם הקונפליקט? החקלאות תנצח זה מאבק קטן בתוך מאבק גדול על דמותו של גוש עציון. האם גוש עציון יהפוך להיות עיר גדולה? למה? יש תוכנית כזאת? יש תוכניות, כן, יש תוכניות של המועצה ביחד עם משרד השיכון, להפוך את המקום לעיר של בערך, בין צומת גוש עציון לבת עין, להכניס משהו כמו 20,000 יחידות דיור נוספות. היום יש 2,000 יחידות דיור בתוך האזור הזה, להכניס 20,000 נוספות, שזה אומר עיר בגודל של כפר סבא, אולי טיפה יותר. ואנחנו אז אנחנו חושבים דבר ראשון שאת המסות של האנשים צריך להביא לאזורים שהם פחות בקונסנזוס, וששם באמת צריך כמות אנשים בשביל לקבוע עובדות. פה, במערב גוש עציון, העובדות כבר נקבעו, ואנחנו חושבים שגוש עציון, הכוח שלו זה מתי הדובדבנים, זה המעיינות, זה השבילי האופניים, זה השטחים הפתוחים, זה ההווי המיוחד הזה, והשילוב של החקלאות, ביחד עם הנופים והמעיינות. למרות שזו דילמה שאני חושבת שאפשר לפתור אותה בכן או לא. כן, אנחנו בעד לבנות פחות או אותה כמות, רק אנחנו לא חושבים שצריך לבנות את כל השטח. אנחנו חושבים שצריך להקים עיר באזור גבעות בתיין מערב, עם בניינים גבוהים, שזה באמת יהיה העיר, ואת האזור למעלה, במקום היותר איכותי מבחינה נופית, להשאיר את המראה הכפרי, כך שכמות היהודים תיכנס לכאן, רק השאלה איך. המיקרופון שלי לא טוב, אז עכשיו אנחנו מחליפים, והאמת היא שזה בדיוק הזמן להגיד לך תודה רבה, ירון רוזנטל, ותמשיך לעשות חייל, ועכשיו, בדרך כלל, תודה, יש לנו פרשנים, כמו שאתם יודעים, והפעם הבאנו פרשנים מכפר עציון, בואו בואו מהר, אפרים אליעז, אנחנו פה בשידור שהוא קורא תוך כדי, נביא כיסאות. האמת שזה באמת זוג פרשנים שבחלומות הטובים אני הייתי רוצה אותם לכתחילה. בוא, אליעז, שב כאן. אז נמצא איתנו אליעז, כן, אז זה עובד כבר, בוא נראה. אליעז כהן, תושב כפר עציון. חבר, חבר. חבר, כן, גם את חברה, גם אפרים חבר. לא. אתם לא חברים? פעיל שלום, נגיד משורר, אפרים סומך, חבר תנועת הליכוד וציר 60, שלום, לילה טוב. לילה טוב. אז אתה מדי פעם תיתן לו את המיקרופון כנראה רחוקה מדי. ואני רציתי, אנחנו עכשיו בפאנל פוליטי פה, בואו נדבר קצת פוליטיקה, ואני רוצה לשאול אתכם, קודם כל, האם עברתם איזשהו שינוי בזמן האחרון מבחינה פוליטית? האם נתניהו הזיז אתכם לאן שהוא? אליעז, נתחיל איתך. נתניהו לא הזיז אותי, אבל אני אולי נרגעתי ביחס שלי לגבי נתניהו. אני עוד מ-2003,
מייצר חזיתות נגד נתניהו בזמנו, דווקא על הרקע הזה שלנו, של כפר עציון, על הגישה שאני דוגל בגישה הסוציאליסטית, סוציאליזם דתי. בזמנו, ב-2003, נתניהו היה שר האוצר אצל שרון, מי זוכר? מי זוכר שיש סוציאליזם? יש סוציאליזם. אז זה דיון, נושא לדיון אחר. ובזמנו הוא יצא נגד, את זוכרת, אפרים בטח גם זוכר, היה את צעדת האימהות החד-הוריות, והוא קיצץ אז כשר האוצר בקצבאות, קצבאות הילדים, ופגע בכל השכבות החלשות, והאשים את העניים בעוניים, מה שבעיניי הוא בלתי נסלח. וזהו, מאז אני והוא לא. אבל, אבל, אבל מה שקרה לנו במערכות הבחירות האחרונות, ואני חושב שלא דווקא נתניהו אשם בזה, כל הסוגיות זזו הצידה וכל הסיפור, כל השיח נהיה רק לא נתניהו או רק נתניהו, בעיניי זו טרגדיה של כולנו. האמת שזו טרגדיה שהיא די אשמת השמאל, לא אפרים, העובדה שפתאום כל השיח הפוליטי הוא נתניהו או לא נתניהו. בוא, אין לכם כנראה שום אג'נדה אחרת להציג. השיח הפוליטי בשנה האחרונה, או בעצם בשנתיים האחרונות, נסוב רק סביב לא ביבי. רק לא ביבי. כן, תקרב את המיקרופון. בעצם, אין פה איזושהי אג'נדה, אין פה איזושהי דרך. כלומר, יש מנהיגות שנוצרת או שמתווצרת כתוצאה מהאנטי-ביבי. עכשיו, אנחנו לפחות בשבועיים האחרונים, ראינו את כל אלו שהובילו את המאבק רק לא ביבי, יורדים מקדמת הבמה הפוליטית, או חוזרים לגרופית, או חוזרים למשרדים בכיכר רבין, או שנמצאים אי שם. בקיצור, אין להם סחורה למכור. לא רק שאין להם סחורה למכור, אני לפחות לטעמי נקעה נפשו של העם או חציו, אני לא אומר כולו, נקעה נפשו של העם בחציו מכל התנועת הרק לא ביבי, כן. הדמוניזציה. באמת אני אומר את זה כי אני גם לפעמים חטאתי באיזשהם מחשבות כפירה. האם באמת אני בתור... אתה הלכת להתוודות על החטאים הנוראים? אני חושב שכן. נתניהו שמע את זה ממני דרך אחד היועצים הקרובים שלו. אני מקווה שהוא מחל. כי מחל או לא מחל, אנחנו בסדר. אני רק אומר שאני למשל כתבתי באיזה פוסט לפני שבועיים, וילדיי קצת צחקו מזה. כן. ואני הסברתי להם, כתבתי שם, הליכוד הוא בית. בית לא עוזבים. בוא, גם אם אתה רב עם האבא וגם עם הדברים האחרים, בית לא עוזבים. כן. עכשיו אני רוצה לשאול אותך אם לדעתך, כל תקופת הקורונה, שהיא תקופה מאוד מאוד משברית מכל בחינה שהיא, בריאותית, כלכלית, חברתית, לא משנה מה, האם נתניהו התחזק או נחלש? יש שם באמצע. כלומר, הוא התחזק, לפחות בחודשיים האחרונים, עם המבצע של הבאת החיסונים. כן. שדרך אגב, להגו לו יאיר לפיד וליברמן. אף אחד לא האמין שהוא יצליח. כן, ואלי אבידר שהוא... מכיוון שהוא לא השכיל כל כך לבטא או להביא את כלל הכוחות ולאגם אותם, כן, סביב המאבק הזה. זאת הבעיה שלו, נדמה לי בדרך כלל, חוסר היכולת לשתף פעולה, או שכשאנשים שמים את עצמם בתור מי שמתעתדים להחליף אותו, אז הוא ממהר באופן טבעי, כן, לדחוק אותם ולקחת את כל הקרדיט לעצמו. תראי, נתניהו, אני אומר את זה, אני מנסה להיות הגון, הוא באמת ליגה אחת, מעל כל המועמדים האחרים במפה הפוליטית, כבר הרבה זמן. כן. כלומר, גם אני מסתכל על יורשים פוטנציאליים, נקרא לזה לא רעים, אבל הם באמת לא מגיעים לרמה שלו. כלומר, אני מדבר על המחנה הלאומי, נגיד על, כן, בנט או על שר. זה לא רק בגלל שהוא מתראיין כל כך יפה אצל יונית לוי, כן? כן. בסדר, ראיתי את הרעיון, גם אני התרשמתי, אבל לא בגלל זה אני בוחר מנהיג, אני לא יודע אם אני אבחר נתניהו, אבל הוא יודע לשים את האצבע
על הנקודה האסטרטגית החשובה. עכשיו, זו יכולת של הנהגה. מצד שני, הוא לא רואה כל כך... הוא מוותר על הקצוות. הוא מוותר לא רק על הקצוות, אלא גם על תהליכים וגם על מחירים שקורים תוך כדי. כן. והוא עושה את זה בכל המישורים. כן. יכול להיות שאין ברירה. אני לא יודע. מה שאמרו הרבה מנהיגים, דברים שרואים מכאן לא רואים משם וכולי. יכול להיות שכשאתה נמצא בהובלה של ספינה כל כך... ענקית. מורכבת, כן. אז אתה לא יכול לטפל בכל... לא, אני לא חושב שהוא צריך לטפל, תשמעי, הוא מציג היום את נתניהו החדש, המאחד, נכון? זה ככה, זה קצת בסלוגנים שלו, חוזרים לחיים ביחד, ואנחנו כולם, יהודים וערבים, אחרי כל מה שהוא אמר על ערבים, בכל השנים האחרונות, אנחנו יודעים כמה נזק הוא עשה, גם הוא יודע כמה נזק הוא עשה. אני מנסה להאמין לו. אני מנסה באמת להאמין לו. זה מנומס, הוא כל הזמן... לא, אני... לא, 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 אני בסדר, אני מליאזר. אגב, אני חושב שאנחנו תמימי דעים. גם מסכימים על הרבה דברים. אנחנו תמימי דעים, כן. אני רוצה שברגע לעזור שנייה את נתניהו. אני מצפה ממנו, באמת, לקחת אחריות גם על הנזקים שהוא עשה. ולומר, אם הוא באמת מנהיג גדול, לבוא ולומר, תשמעו, חטאתי בזה, חטאתי בזה, אני רוצה באמת היום לאחד את כולם. ולכן... יכול להיות שהוא רוצה, אבל ברגע ש... לכן גם השמאל... אבל המשחק הוא משחק מלוכלך. והפאוולים והביתות מתחת על המגרש, לא הוא התחיל, כל הרדיפה המשפטית. אגב, זה לא רק הרדיפה המשפטית. אני חושב שיום אחד של חסד, עוד נתניהו ב-96, כן? עוד לפני 96, כן? אני זוכר את המערכת בחירות ההיא, אני הצבעתי על נתניהו. היו סלוגנים בכל הארץ של הרצחת וגם ירשת, כלומר, האשימו אותו ואותי ואותך ואת אפרים ואת כולנו ברצח רבין, ואחר כך עוד בא... כאילו בחוצפה עוד לדרוש את ההנהגה, כן? בואו נדבר רגע, לא על נתניהו. לא, לא, בסדר. את רואה כמה זה סוחף, כאילו, זה מרכז את כל השיח. ברור. אז בואו נדבר רגע על גדעון סער ועל בנט, הטוענים לכתר. היום נודע שאיזשהו פרסום שגדעון סער מימן ידיעות כנגד בנט, יש שם הרבה משחקים מורכבים. השאלה אם באמת, א', לדעתכם שניהם יישארו בגודל הזה שיש להם כרגע בסקרים, ומה הם הולכים לעשות יום אחרי הבחירות, אפרים? טוב, אני רוצה דווקא להתייחס לנקודה הזאת. אני אומר את האמת, בן גדעון סער בהיותו עריק מהליכוד, לבין בנט, הייתי מעדיף את בנט, למרות שהוא לא מחביבי ראש הממשלה ובני ביתו, כידוע לנו, אבל עם גדעון סער יש לי בעיה מאוד מאוד רצינית. גדעון סער בעצם פרש מהליכוד מכיוון שהוא לא בא לידי ביטוי, כיוון שראש הממשלה מידר אותו. כן. אגב, ראש הממשלה לא רק הם מידר אותו. אז לגיטימי, הוא הולך לעשות מפלגה משלו. לגיטימי, לגיטימי, זה בסדר גמור. אבל יש דוגמה של מי שעזב את הליכוד וחזר אל הממשלה ואחר כך אומנם פרש. כחלון. כשהוא הקים את התנועה שלו, הוא לא הקים אותה על סמך האמירה, רק לא ביבי. אני מבינה. אני לא אשב עם... האמת היא שאני חושבת שזה גם משחק לרעתו. אני גם חושב. בסופו של דבר, הוא יכול היה להגיד, אני בונה את עצמי מחוץ לליכוד, כי נתניהו הוא לא רוצה אותי או משהו כזה, ועדיין להשאיר את הדלת פתוחה מבחינתו, גם בתוצאה שאם נתניהו הולך להרכיב ממשלה והוא בפנים, זה יהיה לו הרבה יותר טוב מלבנות את עצמו באופוזיציה. אגב, לנתניהו גם זה גם יהיה טוב יותר. הכוח של שר, כמו שהוא נלחה, הוא קצת ליכוד בית. שנדמה לי שאחרי הבחירות הוא בסופו של דבר... הדברים יראו אחרת. לא, סליחה שאני מתפרץ. סליחה שהוא הלך את השפם או את הרגע. אבל ב-DNA הליכודניקי שלי, נולדתי בירושלים, נחלאות, ובגיל 8 ימים באתי לסבא וסבתא, והייתה שם תמונה אחת על הקיר, מנחם בגין. כן. וזהו, מאז אנחנו הליכוד. אנחנו חוזרים לזה שבית לא עוזבים. אנחנו חייבים לסיים. אגב, גם השורשים שלי מנחם בגין הם הליכוד. אני גם אומר, חשוב לי לומר את זה. לסיום. חשוב לי לומר את זה, לסיום. לגדעון סער ולתנועה שלו, אין שום דרך. לבנט יש דרך, אני מכבד אותה,
אני לא מסכים עם כולה. זה לא יגרום לך גדעון, גם להצביע. אבל גדעון, דרך היחידה שלו, שלו ושל אלקין, שערק וזיגזג, okay. חשב להגיע לבנט או למקום אחר, הם מפלגה שהיא תיעלם מעל המפה הפוליטית, כמו קדימה וכמו קודמותה. רק אמירה קטנה אחת, שנייה, היופי הזה מטשטש גם את הגבולות בין ימין לשמאל, ואפילו בין מתנחלים לפלסטינים. קיבלתי היום, הערב הזה, הרבה מאוד תמונות מכל השותפים שלנו, מכל הכפרים מסביב. סמיכה לכם אנחנו עושה על כולם. היופי הזה אי אפשר להתווכח איתו, הוא יורד גם בשווה, השלג הוא פשוט... כל פתית יורד באופן שלם, ומשווה... הבנתם, נזמן שמשורר לדבר על פוליטיקה. משווה את כל המתחים בינינו, לפחות יממה אחת, אנחנו קצת מעל זה. אליעז כהן, אפרים סומך, תודה רבה. תודה רבה לך, ערב טוב, ולילה לבן לכולנו. מיד חוזרים, אל תלכו לשום מקום. שבנו אליכם, אנחנו כאן בכפר עציון, או שמה נגיד כפור עציון, מאחורינו השלג היפהפה הזה, ועכשיו נאמר שלום ליעל פוקסמן ינאי, פסיכולוגית קלינית, מדריכה במרכז חירום לילדים, לילה טוב לך. לילה טוב. תדברי ממש ממש ככה עם המיקרופון. אז את גם מכפר עציון, כל התוכנית הזאת היא על טהרת אנשי כפר עציון, בגלל השלג שבחוץ, ובזכות השלג שבחוץ אפשר לומר. אגב, את הגעת לכאן ברגל, מהבית, מה ראית בדרך? תספרי לצופים שלנו שיקנו קצת. יופי מופלא, לבן, בעיקר שמעתי את השקט. את השקט? אין מיליון בני נוער וילדים ש... כבר פחות, אבל פחות, השקט לשם. המופלא הזה, כשהשלג יורד כולנו, כל מי שגדל פה חוזר להיות ילדים. כן, והבית מלא מגפיים זרוקות וגרביים. לגמרי, ושלוליות. ושלוליות. והאושר בשמיים. זה ממש, באמת שזה כיף, ואני כל שנה מחכה לרגעים האלה, ואני רציתי לברתך, יש לי בחדשות הלילה, שאת כמובן כל לילה צופה, פינה שנקראת שאל את המומחה, ואת עכשיו המומחית שלי. ואני רוצה לשאול אותך על בני נוער בזמן קורונה. אנחנו שומעים המון על הקשיים, בעיקר על עלייה גם בדיכאונות, באובדנות, באלימות וכולי, ואני רוצה לשאול אותך אם את רואה דווקא גם דברים אחרים, כלומר דווקא גילויי חוסן, דווקא נוער שמגלה דברים חדשים. אני חושבת שהנוער הוא ראי של החברה, והדרך שבה אנחנו המבוגרים מתמודדים היא גם מתווה לנוער. אני אתחיל מהכי קרוב לבית. שיר השירים, הפורח, המושקע, שבני הנוער... זה גן פה בקיבוץ, אפשר לקרוא לזה גן, עם גן ירק גם וחיות וכולי, כן? כן, פינת חמד שממש נזנחה בשנים האחרונות, וסביב הקורונה בני הנוער קמו מדי בוקר, מוקדם מוקדם, עבדו, טיפחו, השקיעו, בטו בשבט הזמינו אותנו לקטוף את התוצרת. כל חברי הקיבוץ יצאו עם שקית תוצרת שיר השירים. בעצם תוצרת של העבודה הברוכה שלהם בתקופה הזויה והמשוגעת הזאת. כן. ואני חושבת שזה דוגמה לחוסן. אז אני רוצה לשאול אותך אם את חושבת שזה אפשר ללמוד מזה משהו. כלומר, גם אם אפשר לעודד את זה, אם אפשר להגיד... הנה, קחו את אתם הורים שנמצאים עם המתבגרים שלכם בבית, אולי אתם גרים בעיר ואין גן ירק מתחת, אבל איך בעצם מסתייעים לנוער לגלות עוצמות בתוך תקופה משברית? אני חושבת שבאמת זו תקופה שכולנו מחפשים משמעות. והנוער, שזה המהות של להיות נוער, של לעבור את המסלול ההתפתחותי, מלהיות ילד תלוי בהוריו, לאדם עצמאי, להיות במסע של אדם שמחפש את הזהות שלו ומעצב אותה. גם בקורונה, זו ההזדמנות לקחת את השאלות הכבדות האלה ולפתוח אותן, לדבר, למצוא דרך לתקשר אחד עם השני, למרות כל הקשיים, למרות סיר הלחץ הביתי שנמצאים בו, למצוא רגעים גם של הנאה משותפת בתוך כל ה... תסכול המבעבע בכולנו, וגם באמת להפנות את האנרגיות גם החוצה, לעשייה. את בעצם אומרת, תנהלו את האירוע. כלומר, עם כל כמה שזה קשה, וכל אחד נגרר בעצם אחרי האירוע,
איך לעבוד וגם להיות בבית, איך להמשיך להתפרנס כשנסגרו עסקים, איך להחזיק את הילדים בלי שכולם ישתגעו. את אומרת, תנהלו את זה, תקבעו שעכשיו נמצאים ביחד, שעכשיו מדברים על משהו, שעכשיו מכוונים. כלומר, להיות במקום של הנהגה של הבית. כן, וכל משפחה מה שמתאים לה. גם לחזור מי שעובד מחוץ לבית, גם בימים האלה, וגם זה מאוד, אני חושבת שלכולם קשה, גם מי שנמצא בבית כל היום, גם מי שבחוץ ויודע שהילדים ובני הנוער צריכים להסתדר בכוחות עצמם, שגם שם אגב הם מגלים כוחות מופלאים בלעזור ולהושיט כן. יד. באמת לקחת את הרגעים, גם אם זה רגעים ספורים ביום, משהו שעושים ביחד, מי שזה just dance לרקוד ביחד, ומי שזה ללמוד משהו ביחד מדי יום, משהו משותף. אני חושבת גם ברמה המשפחתית וגם ברמה אחד הקהילת. על אחד. כן. וגם ברמה הקהילתית. כן. טוב, לפני סיום, אנחנו באמת דיברנו על דברים של העצמה, אבל אולי בכל זאת תגידי לנו נקודות שהיית אומרת שימו לב עם, כדי שבנקודות האלה צריך לטפל. איזה נורות הזרת כן היית רוצה לתת להורים למתבגרים? אני קודם כל אגיד שלכולם קשה. ילדים, מתבגרים, הורים, מבוגרים, ולא נהיה יותר קל, לא מתרגלים לקושי הזה. אולי לומדים לחיות איתו, אבל בהרבה מובנים, גם במה שאני רואה בבית שלי, המשקל נהיה יותר כבד. אנחנו מתמודדים עם חוסר ודאות לאורך זמן, יש לדבר הזה משקל כבד שאנחנו עוד נמשיך להתמודד איתו גם אחרי הקורונה. נקודות לשים לב אליהם זה שינוי משמעותי בהתנהגות. ילד שמתחיל להזניח את עצמו ובעבר לא היה ככה, שינויים בהרגלי אכילה, הסתגרות מרובה. ברור שסביב היום כשהמסך הוא כלי התקשורת לעולם ובית הספר והחברים, ברור שהילדים יותר במסכים, זה לא נקודה שהייתי נאבקת עליה, אבל כן שמה לב מה קורה שם. כן. ותמיד כשמרגישים שזה אולי קצת לא מספיק בשליטה, או אני לא יודע מספיק איך לעזור, אז לבקש עזרה. לבקש עזרה. יעל פוקסמן ינאי, פסיכולוגית קלינית, תודה גדולה שבאת, ושיהיה לך לילה טוב. תמשיכי ליהנות מהחגיגה שיש בחוץ. אנחנו לפרסומות, ממש לקצת זמן, מיד חוזרים, אל תלכו לשום מקום. שבנו אליכם, וכמו בכל לילה, גם הלילה, לא נוותר על פסוקו של יום, הולכים לישון גם עם הלבן הזה, אבל גם עם קצת רוח, ונמצאת איתנו דוקטור חביבה שפטר, מנהלת השתלמויות בלב לדעת, מרצה במתן בית מדרש לנשים, לילה טוב לך. לילה טוב. אז איזה פסוק בחרת לנו? בחרתי פסוק שמתאים לזה שאנחנו שבוע לפני חג הפורים, ממגילת אסתר, פסוק שאני מאוד מאוד אוהבת, ואני אתחיל פסוק אחד לפני מה שמוקרן אצלכם, ויומר מרדכי להשיב אל אסתר, אל תדמי בנפשך להימלט בית המלך מכל היהודים, כי אם החרש תחרישי בעת הזאת, רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר, ואת ובית אביך תובדו, ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות. למה בחרת את הפסוק הזה? זה פסוק שאני מרגישה שהוא מדבר עליי ועל כל אחד בכל זמן ובכל מקום, להיות האדם הנכון במקום הנכון. במיוחד בתוך הסיפור של מגילת אסתר, יש איזשהו תהליך שאסתר בו בהתחלה היא מאוד פסיבית, והיא נלקחת אל בית המלך, ותוך כדי המגילה, וזה ההתחלה של איזשהו שינוי, שאדם יכול לקחת את המושכות אל עצמו, ולעשות תפקיד גם תוך לקחת סיכון בשביל מטרה מאוד משמעותית וחשובה. ואליי זה מאוד מדבר, כי בכל מיני תקופות, אני חושבת שהמשפט הזה ככה מהדהד, בכל מיני מצבים שלא בדיוק מתחשק, או לא בדיוק נראה מתאים, ויש פה איזו קריאה לעשייה ולהצלה. נכון. השאלה היא תמיד, איך את יודעת, או איך אתה יודע, אבל פה זה באמת, איך את יודעת שזה הרגע שאם לעת כזאת הגעת למלכות, זה מבלבל לפעמים, כלומר, יש המון קולות. אני זוכרת כשהלכתי לפוליטיקה, אז זה הדהד לי, אמרתי, כן, כנראה אני צריכה לעשות וכולי, ואחר כך הבנתי שאולי זה לא באמת המקום שלי, זה האמת שזאת שאלת חיים בסוף, מה הסיפור שלך?
מה הסיפור שלך? זאת שאלת חיים גם בתוך המגילה. זאת אומרת, אני חושבת שגם אסתר עומדת פה באיזו התחבטות מאוד מאוד קשה, ואני חושבת שיש בחירה מה הדבר הנכון לרגע הזה. יש פסוק מאוד מעניין שהוא איזשהו הדהוד שלו, זה פסוק שנאמר רגע לפני קריאת ים סוף, ושם הקדוש ברוך הוא נוקט בדרך אחרת, בדרך שנעשים ניסים גדולים, והוא פונה, והפנייה לעם ישראל היא, אתם, השם ילחם לכם, ואתם תחרישון. ויש פה באמירה הזאת, אם אחרש תחריש, זאת אומרת, יש זמן שהוא נכון להחרשות. יש זמן שבו אתה צריך לא לפעול ולתת לקדוש ברוך הוא לנהל את העניינים, והפסוק הזה באמת אומר לך, שאתה צריך לקחת את המושכות, ולפעול בדרך הנכונה, בזמן הנכון. דוקטור חביבה שפטר, הרבנית גם צריך לומר תודה רבה שהבאת לנו את הפסוק המקסים הזה, החזר גם אנחנו עוד בתחושה של השרג, אבל עוד שנייה פורים כאן, ואת נהנית מהשרג? מאוד, מאוד, אז, וכל הבית בחגיגה. כל הבית בחגיגה, כל הקיבוץ בחגיגה, ועכשיו, חברים יקרים, אני רוצה להזמין אתכם לחגוג איתנו, כאן לסיום. בואו איתי לראות את השרג, לפני שנפרדים. הנה יוחאי הגיבור שלנו יום שלם מסתובב פה בשלג, תראו איזה יופי. אם אתם סתם ככה הייתם מסתובבים, חושבים שאני נמצאת באיזשהו אתר סקי בשוויץ או משהו, אתם רואים? הנה כפר עציון. תודה רבה שהייתם איתנו. עכשיו אני עם הפנים לרוח, שיהיה לכם לילה מצוין וחמים, להתראות.